מה אחי? שוב התחלנו עם השטויות? מי זה הגנוב הזה? בחיים לא ראיתי אותו. מה הוא רוצה? למה דווקא במיטה שלי? אחי, ומה זה הקרחת הזאת? מה זה, גרי המבורגרי? אחי, אני לא יודע מי זה. תעיף אותו מהחדר, אל תקרב אותו למיטה שלי. תגיד לי, רואי, אתה דפוק? מה אתה נותן לשבת לי במיטה, אחי? תעיף את המסריח הזה, אני לא מכיר אותו. רואי, אחי, זה לא מצחיק. תעיף את הנפתלי בנט הזה. תעיף לי אותו מהמיטה, תגיד לי, אתה גנוב? אחי, איכס, מי זה? תגיד לי, רואי, אתה מפגר? מה אתה נותן לסוטה הזה לשבת עם המיטה, אחי? אני לא מכיר אותו. תעיף אותו, אחי, אני לא צוחק, עכשיו תעיף אותו. אם לא, אחי, אני חוזר עכשיו, אני גומר אותך, ואת הגרי המבורגרי הזה. תעיף אותו. טוב, אחי, טוב שהוא מבסוט. אם שאלת, אז בוא אני אגיד לך, אחי. האמת שקניתי את זה מפקל. יש להם עכשיו מבצע מיוחד, והם יוצאים עם מארז שינה, בלעדי, עם וילון מיטה, כיסוי עיניים, תיק נסיעה מיוחד ומתנה סודית. לא רק זה, אתה מקבל 30 ימי ניסיון, משלוח חינם, וזהו אחי. תשמע, אתה חייב לקנות אחי, הקישור בביו.